דריה! יו! אני בכיתי עלייך ימים! אני... יו! רגע, מה קרה? מי חטף אתכם? אני כבר לא הבנתי כלום ממה שסיפרו לי. זה ארוך. נדבר על זה בהזדמנות, פשוט... את יודעת, אני עד קצת... ברור. כן, אני מצטערת. בטח כולם מתנפלים עליך עם אותם שאלות, וכבר לא בא לכם לדבר עם אף אחד. בערך. אבל אלייך תמיד יש לי כוח. נראית מעולה. באמת. אפילו מאושרת. כן, עכשיו כן. עברה לי שנה לא קלה. קצת מצחיק להגיד את זה למישהי שחזרה מהשבי. מה קרה? סתם, נו, בשביל מה להטריד אותך עם כל השטויות האלה? אולי כי לא הייתי פה כל כך הרבה זמן, ואני כבר מתה לשמוע משהו שלא קשור למה שקרה לנו? טוב, מאיפה להתחיל? היי. וואי, דריה, איזה מדהים שאתם פה. כן. וואי, את נראית כאילו לא עברה איך כלום. לא... לא יש לנו בכלל. אבל שמעתי שהיה דווקא כן. אז... לא, זה כלום, סתם שיר אחד, זה לא משהו דבר. לא, לא דיברתי על הקריירה שלך. או שבעצם כן, שירה סיפרה לי על כל מה שקרה. מה קרה לך? למה את מתנהגת אליה ככה? דריה, תקשיבי, אני ממש שמחה שחזרת לכאן, ואני בטוחה שיש לך הרבה דברים לארגן ולסדר, אז תעזבי אותי בשקט. את לא באמת יודעת מה קרה. אוקיי. רק תעני לי על דבר אחד. באמת הלשנת עליה? כן. ושמחתי שיעיפו אותה מכאן, כי מגיע לצבועה הזו. משחקת אותה תמימה, אבל את זה שהיא ניסה לגנוב לי את החבר, היא סיפרה לך? לגנוב אותו? תגידי, מאיפה הגיע לך הרעיון הזה בכלל? לא, את גם שוכחת שאני זו שסידרה לך אותו. בבקשה. די משחקת אותה תמימה. ושירה, אני קולטת את המשחק שלך. את ואיתי? תגידי לי, באיזה סרט? אולי הוא יתבלבל לרגע, אבל תראי מי הוא בסוף. הוא לא איתך, זה הכל הצגה. לא עזרו לך כל השקרים האלה שלך. חשבי על זה טוב-טוב. באמת מרגיש לך שזה שקרים? אני קורא פה לכולם. אני ממש ממליצה לך לא להתערב בדברים שלא קשורים אלייך. מאוחר מדי.